להפיק כפרה. מה אני נראה לך, ילד? אני לא משחק משחקים. מה אני נראה לך, אגד? אין לי חברים. מה אני נראה לך, טנגו? אני לא צריך אף אחד. לא מעשן את הנייס גאי, ואני לא כזה נחמד. מה אני נראה לך, צלם? זה לי מהפריים. מה אני נראה לך, טנדר? תופס עליי טרם? מה אני נראה לך, טקסי? אף אחד לא עוצר אותי. אני יותר כמו פפס, לא כדאי לערבב אותי. מה אני נראה לך, גוף? אל תסבן אותי. מה אני נראה לך, סחי? אני מאשן עד שאין אותי. מה זה נראה לך, בררה? אח שלו קלוט את הריח. מה אני נראה לך, סרה? אני לא שר שיר שמח. כל אחד רוצה להיות משהו, כל אחד רוצה להיות מישהו. הם מנסים לשים אותי בתוך קופסה. מה אני נראה לך, טישו? מה אני נראה לך, שעון? אני סופר עד שלוש. מה אני נראה לך, שום? אז למה אתה אוכל לי את הראש? מה ששמעת, מה ששמעת, מה ששמעת, מה ששמעת, אני אמרתי, מה אני אמרתי, מה ששמעת, מה ששמעת, מה ששמעת, מה ששמעת, מה ששמעת, מה ששמעת, אני אמרתי, מה אני אמרתי, מה ששמעת. מה אני נראה לך, מכונת צילום? יאנו זירוקס. למה אתה מעתיק? מה אני נראה לך, מאבטח? מה אני נראה לך, שאתה פותח עליי תיק? מה אני נראה לך, שיננית? מה אני נראה לך, שאתה פותח עליי פה? מה אני נראה לך, יהודה לוי? אני הרבה הרבה יותר יפה. נכון. מה זה נראה לך, פה שוק? פה זה לא על שוק. על כל דבר יש לי קבלות. קבלות. לי זה מרגיש כמו שופרסל, כי וואלה מסביבי כולם פה עגלות. עגלות. מה זה נראה לך, קיבוץ? מה, מה ששלך שלך, מה ששלי שלי. שלי. מה אני נראה לך, בן של אמא שלך? אז אל תקרא לי אח שלי. מה? תגיד לי, מה אני נראה לך, דג זהב? אוקיי. אני לא שותק, לא בשום מצב. לא. אני לא מקושר מן, אני לא מוכר מן. מה אני נראה לך, רני רב? רני מה אני נראה לך, שירות לקוחות שאת כל הזמן מתלוננת? אני לא יודעת. מה אני נראה לך, פסטה של אוסם שאותי את מסננת? תרימי את הטלפון. מה אני נראה לך, כומר? כומר? אני לא הולך להתנזר. לא, לא. מה אני נראה לך, בומרנג? בום. אם אני הולך, אני לא חוזר. אני הולך. מה אני נראה לך, אווירון? אווירון. כי אני אף על עצמי? אני אף. היחיד שמבין אותי זה האו שם בראי. פילופי. מה ששמעת, מה ששמעת, מה ששמעת, מה ששמעת, אני אמרתי, מה אני אמרתי, מה ששמעת, מה ששמעת, מה ששמעת, מה ששמעת, מה ששמעת, מה ששמעת, אני אמרתי, מה אני אמרתי. נשאיר את זה למקצוענים. מה אני נראה לך? מה אני נראה לך? מה ששמעת?